שוט מורי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. שוט ראש הישיבה היקר והאהוב. אני רוצה לדבר איתכם היום על פרק קוף למדוו בתהילים. אבל לפני כן, רק להזכיר קצת את הרקע של הפרק הזה, כן? פרק קוף למדוו בתהילים. רק לפני שאנחנו מתחילים, רק טיפה להזכיר את הרקע של הפרק הזה. אז אם אנחנו מסתכלים קצת אחורה, אני רוצה לקחת אתכם, לא לפרק הראשון בתהילים, אבל כן, להלל שמתחיל בקוף י' ג', נכון? קוף י' ג' זה הלל, נכון? הלל הרגיל, מה שנקרא הלל המצרי, כן? למה? כי זה הלל שהוא מדבר על יציאת מצרים, נכון? אכן? כן. קוף י' ג', י' ד', ת' ו', ת' ז'. עד קוף י' ח', נכון? מה זה פרק קוף י' ת'? קוף י' ת', יש לכם פה תהילים עם רש"י, אני אראה לכם עם פירוש מקורות גדולות, אז אני אראה לכם איזה משפט אחד שמאוד משמעותי להסביר מה זה פרק קוף י' ת'. בגדול פרק קי"ט, יש שם איזה משפט אחד שאומר אותו אבן עזרא, אומר פרק קי"ט עוסק בתורה. עוסק בתורה, בחוקים, במצוות. ונקרא לכם רגע את הלשון של אבן עזרא. דיברנו על זה, אני חושב, פעם, ואני רוצה להזכיר את זה פעם נוספת. הכל כדי להכין אותנו, אומר אבן עזרא, אלו המאה 76 פסוקים שהם א' ב', כבר הזכיר בעל המסורה כי אין פסוק שאין שם זכר למילה דרך או תורה או עדות או פיקודים או אמירה או חוק או מצווה או משפט או דבר חוץ מפסוק אחד והוא הרוב עבדך לטוב. כן? במילים אחרות, הפרק הזה עוסק בתורה. בדרך, בתורה, בעדות, בפיקודים, באמירה, בחוק, במצווה, במשפט ובדרך. זה הפרק קי"ט. כן? אחריו מגיעים 15 שירים שהם שיר המעלות. מה עוסקים שירי המעלות? שירי המעלות עוסקים בעלייה שעם ישראל עולה לבית המקדש, עולה לירושלים, עולה בתוך בית המקדש, מהעזרה לעזרה, כן? ובגדול זה הכניסה לארץ ישראל, כן? גם התוכן הפנימי של שירי המעלות הוא התוכן הזה. מהו סדר הדברים? מאוד פשוט. אם אתה רוצה להגיע, אתה יוצא ממצרים, זה יוצא למצרים, כל ההתמודדות עם שיש לעם ישראל עם הבעיות שיש להם, נכון? כל התהילים שאנחנו בדרך כלל קוראים, זה למה אמרו הגויים, אין האלוהיהם ולא יודעים בשמיים, כל אשר חפץ עשה, צבים כסף וזהב, מעשה ידי אדם, נכון? אתם יודעים, מה? פעליהם ולא ידברו. גם כל המזמור שמדבר, על נעשם מלטה נפשי, חום השם וחנון, ועולה מרחם. זאת אומרת, זה מזמור של שמחה, אבל הוא מזמור שמדבר הרבה על היציאה מהמצוקה. בית ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, כן? כל גויים סבוני בשם כי המילם, דרך סבוני גם סבוני. הנעשם, כן, ברור. הפרקים של ההלל, מה למה נקר בהלל המצרי, כן? הלל שעוסק ביציאה מצרה לרווחה. נכון? כן או לא? ברור. אחרי זה, אם אתה רוצה להגיע לשיר המעלות, שזה עלייה לארץ ישראל, מה אתה חייב באמצע? את התורה. שיהיה הדרך, ויהיה הפיקודים, ויהיה המסלול, ויהיה המשפט, וזה מה שהיה בפועל. בין יציאת מצרים לבין כניסה לארץ ישראל, היה תורה. נכון? זה קי"ט, קי"ט הוא תורה, שיר המעלות זה העלייה והכניסה לארץ ישראל והעלייה והכניסה לירושלים, בסדר? עד כאן בסדר?
יפה. אז בואו נמשיך הלאה. עברנו את שירה מעלות, והגענו לקוף למד ה'. קוף למד ה' זה גם הלל. יש בו הרבה קטעים שהם מהלל, תסתכלו בפנים, תראו. בבקשה, קוף למד ה'. הוא הלל. קצת שונה מהלל הרגיל. נכון? מה שונה בו? כמה דברים קטנים שונים בו, אבל בגדול, הכותרת שלו היא השונה. בשונה מההלל ההוא הראשון שקראנו, שהוא ההלל של יציאה מגלות לגאולה, ההלל הזה איפה הוא נאמר? מה? בבית המקדש. שאומני, בית השם בחצות הללו. זה הלל אחר, זה הלל של, לא של יציאה ממצוקה, זה הלל שהוא נאמר ב... כשאתה בבית המקדש, זה הלל בניגון אחר, בשם, בטעם אחר, בליגה אחרת, כן? במה אגב זה מתבטא, יש כמה דברים שהם שוני, אני אתן לכם דוגמה אחת לשוני. בליל הזה, תסתכלו בסוף, בפסוק י"ט, כתוב בית ישראל ברכו את השם, בית אהרון ברכו את השם, בית הלוי ברכו את השם, יראי השם ברכו את השם. במה זה שונה עם הליל הרגיל? בליל הרגיל, מה חסר? מה יש פה בשם בבית הבעל? יראי השם יש גם בליל הרגיל. בית הלוי. בית אהרון יש, בית ישראל, בית אהרון, יראי השם, בית הלוי אין, נכון? פה יש בית הלוי. מה? הנחלה. פה הלוויים גם מודים, מה שלא הודו שם, פה הם מודים, למה? כי יש שם שרים. פה הם שרים, מקדש. נכון? טוב, זה קוף למד, הנושא שלנו עכשיו זה קוף למד וב. קוף למד וב, הוא נקרא הלל הגדול. זאת אומרת, בשונה מהלל המצרי, הוא הלל הגדול. הגמרא שואלת, למה נקרא שמו הלל הגדול? ושהקדוש ברוך הוא יושב ברומו של עולם, כן? וזן כל בירה ובריה. אנחנו עכשיו רוצים ללמוד את פרק קוף למד וב. פרק קוף למד וב למעשה הוא סי, נכון? כן או לא? מיוחד? מה? הגלות אתה קורא לו. ומה המיוחד במזמור הזה? יש בו, אז בפשטות קודם כל יש בו 26 פעמים כאילו עולם חסדו. כנגד 26 דורות שהיו מבירת העולם ועד דור מתן תורה, כמניין הוויה וכולי, הכל נחמד. מה תוכן המזמור? במה הוא מיוחד? כן? אז מה זה כאילו עולם חסדו? מה פירוש כאילו עולם חסדו? מה פירוש המילה כאילו עולם חסדו? במה זה שונה? מה התחדש? הרי זה הדיבור המרכזי פה. כאילו עולם חסדו. מה הייתה אהבה מן האחרת? שאלה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם מדת הדין, ופה אחרי שתמיד העולם, תמיד הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם מדת החסד. מה, לא היה פעם מדת הדין? גם אז וגם עכשיו. מה? יפה. לא, צודק. התלהבת? טוב שאתה מתלהב. אדם צריך להשתגע ולהתלהב אחרי התורה. להתלהב. אז במסגרת ההתלהבות, מה אנחנו מתלהבים? תחזור להתלהבות שלך? תגיד עליו. תגיד, אתה תגיד, הוא התלהב. גם היה וגם גם היה וגם יהיה. אנחנו מתלהבים כולנו. כן? יש פה התלהבות מגם היה וגם יהיה. כן? וכל מה שנאמר פה הוא ביטוי של גם היה וגם יהיה. כן? זאת אומרת, אל תחשוב שחסד השם הוא חד פעמי, כי לא תשוש השם את עמו ונחלתו לעזוב וכו'. השם צבאות עמנו, משגבנו יעקב סלע, השם צבאות אשר אדם מותח בך, השם משיע. כן? השם הוא לא עזב, כי לא תשוש השם את עמו וכו'. זה, בוא עכשיו נתמודד, ניכנס לתוך העניין, לתוך המזמור, בסדר? במזמור הזה, יש כמה וכמה, כמה וכמה חידושים. אחד החידושים המעניינים שיש במזמור הזה שאם אלה לומדים,
זה הודו, נתחיל מההתחלה. הודו לאלוהי האלוהים כי עולם חסדו. מה פירוש הודו לאלוהי האלוהים? יש אלוהים ויש אלוהי האלוהים. אלוהים שופט, זה מה שיש אלוהים. אלוהים מתחת. אם יש אלוהים, זה מה שיש אלוהים מתחת. יש אלוהים מתחת? יש אלוהים מתחת? לא, שופט. שופט. מה פירוש המילה אלוהים? שופטים. המידה שהוא עומד בה. דיינים זה אחד. אוקיי, מה עוד נקרא אלוהים? מלאכים מקראים אלוהים. למה שם אלוקים נקרא בשלון רבים? מה, יש הרבה אלוהים? יש הרבה עולמות אולי, הוא האדם יש חלק אלוקם. יש ביטוי שמופיע בשולחן ערוך, מה האדם צריך לכוון כשהוא אומר את המילה אלוהים? תקי הוא בעל כל הכוחות כולם. לכן זה בשלון רבים. אני מתמח, מה הכוחות? יש שמש, זה כוח? בטח. צא החוצה, תרגיש את הכוח. הים זה כוח? בטח. סבא ספינה, תרגיש את הכוח של הים. ירוח זה כוח? ברור. כוח המשיכה זה כוח? ברור. גשם זה כוח? בטח. מה? שמש. שמש, הכל? כן, כן. תכף, מיד, אנחנו רוצים לדבר כאן על ה... תכף ניכנס לפרטים האלה. בואו נקודם כל... מה פירוש המילה אלוהים? אלוהים זה כל הכוחות כולם. כשאתה אומר אלוהים, יש הרבה כוחות. יש לך כוח שמש, יש לך כוח ירח, יש לך כוח זה, כל מיני כוחות. כשאתה אומר אלוהים, אתה אומר, אני מדבר לא על השמש, אני לא משתחווה לשמש, אני לא משתחווה לירח, ואני לא משתחווה לשום... אחד מגרמי השמיים או כוחות הזה, אני משתחווה לבעל כל הכוחות כולם. זה המילה אלוהים, נכון? אז באמת יש לנו אלוהי האלוהים. עכשיו, הגמרא יש גמרא מפורסמת, כתוב בספר מלאכי, יש פסוק שמדבר על עם ישראל, כשעם ישראל קצת בתקופת בית שני, לא כל כך... לא כל כך הבין למי יש לו עסק, כן? והיו מביאים פיסח ומושחת להקריב כאן הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר להם, הקדוש ברוך הוא, מה, וכי תגישון פיסח וחולה אין רע? הקריבן על פחתיך, ירצך או יישא פניך? כן? מה אתה מקריב לי כבש צולע? אתה לא מתבייש? מה, ככה אתה מתייחס לאלוקים? אתה חושב שאלוקים זה מה? זה... אלילון קטן כזה, שאתה זרוק לו עצם? מה נדמה לך? יש פה פסוק. כי ממזרח שמש ומבואו גדול שמי בגויים. ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, מנחה תאורה. כי גדול שמי בגויים, אמר אדוני צבאות. מה אומר הפסוק? אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם חושבים שאני ילד קטן? אלילון קטן? כי גדול, כי מזרח שמש עד מבואו, גדול שמי בגויים. בין אומות העולם, בכל כדור הארץ. כן? שמי גדול. ובכל מקום, מוכתר, מוגש לשמי. כן? אנשים בכל העולם מקטירים ומקריבים לקרבנות. ומניחה תאורה, כי גדול שמי בגויים. אמר אדוני צבאות, ואתם מחללים אותו. באומריכם שולחן אדוני מגואל הוא וניבו נבזה אוכלו? אז בכל העולם כולם מכירים את אלוקים. כל העולם מכירים את אלוקים, כל מקום משתחווים לשם, יש לירח, לכוכבים, מה זה מכירים את אלוקים? מה המקשה את זה? המקשה שכתוב בגמרא, מצור ועד קרטיגני, מכירים את ישראל ואת אבים שבשמיים. מצור כלפי מערב ומקרטיגני כלפי מזרח, לא מכירים לא את ישראל ולא את אבים שבשמיים. מקשה רב שימי לרב, הוא אומר לו, רב
טוב, שימי, הפסוק הזה כתוב במזרח שמש ומבואו, מולד שם השם. איך אתה אומר שמכירים את השם, ישראל ותל אביב שבשמיים רק בן צור לקרטיגני? כן? אמר לו, שימי את, אתה שימי, לא מתאים לך שאלות שאלות כאלה. איזה שאלות אתה שואל? אלהה דאלהה יקרו לי. זאת אומרת, בן צור לקרטיגני מכירים את ישראל ואת אביהם שבשמיים. זאת אומרת, אבא לבן. ומצור כלפי מערב וקרטיגני כלפי מזרח, הוא אלהה דאלהיה. הוא אלוהי האלוהים. הם מכירים אותו. כשמלאכים מדבר לעם ישראל, הוא אומר להם, דעו לכם, גם עובדי השמש יודעים שמעל השמש יש אלהה דאלהיה. ואף על פי כן זה נקרא עבודה זרה. כן? זה נקרא עבודה זרה. למה? כמו העגל. כן. עובדים חג להשם מחר, אבל אתה משתחווה לעגל. מה אתה משתחווה לעגל? יש משל, אומר אותו רבי אור החיים הקדוש, אומר לו, משל למה הדבר דומה? למלכה שצריכה משהו מהמלך, טובה, הולכת ומשתחוות לסגן, שהסגן יבקש מהמלך, את משתחוות לסגן שלי? נכון שלסגן יש איזו סמכות, אבל את אשתי, מה את מבקשת מהסגן? תבקשי ממני. אני בעלך. זה בושה. כאילו, תת לו מה? תת לו כוח. כן? אם הם עושים את זה, שזה מחלוקת, מה זה אשר חלק השם לכל העמים? לעבוד אותם או לאבד אותם? אבל המושג אלוהי אלוהים הוא מושג שנאמר כלפי הגויים. אז למה אנחנו פעם אומרים על הסדו לאלוהי אלוהים כי אלוהים חסדו? נכנסים אליהם, הודו לאדוני עמים כאילו חסדו. שאלה ברורה. כן? מה התשובה? יש פה דבר מאוד משמעות, מה? צריך עיון. צריך עיון, נשים את הצריך עיון הזה רגע בצד, בסדר? אגב, גם סוף המזמור, הודו לאל השמיים. הביטוי אלוהי השמיים תמיד מופיע אצל גויים. תמיד. אלוהי השמיים, הכוונה, האל הגדול. יש שמש ויש ירח ויש כוכבים ויש אלוהי השמיים. זה האל הגדול. איפה מופיע אלוהי השמיים? מישהו זוכר? יונה מופיע שהוא מדבר אל המלאכים, כתוב אלוהי השמיים. איפה עוד אלוהי השמיים? פה, חוץ מפה. איפה יש לנו אלוהי השמיים? תמיד עם גויים. אברהם ואליעזר. השם אלוהי השמיים ואלוהי הארץ. שלקחה נהיה בית אבי ובארץ מולדתי. איפה עוד? קורא לכם. קורש. קורש. מופיע בשני מקומות. בשנה אחת לקורש מלך פרס, לכלות דבר השם מפי ירמיהו. כה אמר הקורש מלך פרס, כל ממלכות תרס תן לי השם אלוהי השמיים. והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים משל ביהודה. גם פה כתוב אלוהי השמיים, וגם בסוף דברי הימים כתוב אלוהי השמיים. נחמיה. נחמיה, כשהוא מדבר עם המלך, ומדבר עם סנבלת החורני, וטוביה העבד העמוני, וגשם הערבי, אז הוא מדבר על אלוהי השמיים, הוא מדבר עם המושל, וגם אומר להם אלוהי השמיים. כן? אלוהי השמיים זה ביטוי שנמצא אצל אומות העולם. אז למה פה אנחנו משתמשים בביטוי אלוהי השמיים? אוקיי.
ועוד אתה קורא לזה הלל הגדול. כן? בבקשה. פה אנחנו מדברים על, על, על משהו שהוא כולם צריכים אותו. שגם הגויים מבינים אותו. מסמור כלי לכל העולם כולי. למה אתה אומר את זה? כן. זה לא קושי, זה הסבר.